אוקיי, אנחנו בראשית כ"ח, אחרי שיעקב גנב את הבכורה וגם גנב את הברכה. בתחילת הפרק יצחק מברך אותו וקובע איזשהו עיקרון, אל תיקח, לא תיקח אישה מבנות כנען. עכשיו הוא קובע את העיקרון, אבל יש פה איזשהו מעשה של עשיו שהוא גם מאוד מאוד מציק לו, ומה הוא אבי? ובעצם אנחנו רואים פה מצד אחד את עשיו שהוא לא שומע על הציווי של ההורים שלו, והוא מתחתן, ממשיך להתחתן עם נשים כנעניות, שבעצם זה מראה על הכעס שלו כנגד האבא שלו, כנגד המשפחה שלו, זה מעין כאילו יציאה נגדם. ולעומת זאת יש לנו פה את יעקב ששומע לכך, ובעצם החליט, הוא לא מתחתן עדיין, הוא לא מתחתן עם אישה זרה. והציווי לא תיקח אישה מבנות כנען מופיע פעמיים, פעם ראשונה שיצחק מברך את יעקב, פעם שנייה שעשיו שומע, ואז הוא מתחתן, וזה מאוד מאוד מעניין הקטע הזה, כי יש פה עניין פרשני. הוא מתחתן עם אישה בשם מחלת בת ישמעאל בן אברהם, זאת אומרת זה הנכדה של אברהם, ואז השאלה היא האם בעצם הוא מממש את הצו או לא מממש את הצו, כי מצד אחד היא אמנם הבת של, היא הנכדה של אברהם, מצד שני היא כנעני. אני חושב שדרך השם, וזה מאוד מאוד חשוב, מחלת, אם מחלה זה משהו שהוא לא טוב, אפשר להבין שגם אם הוא מיישם את הצו, כנראה שזה עדיין לא להיט. רשום, וירא עשיו כי ראות בנות כנען בעיני יצחק אביו, ואז הוא הולך אל ישמעאל, שישמעאל בעצם זה יותר האזור של מצרים, ושם הוא מתחתן. אנחנו יודעים שלפני זה הוא התחתן בעצם עם שתי בנות כנען, שמאוד מאוד הפריע להורים שלו, זה גרם להם למורת רוח. החלק השני של הפרק זה החלק של פרשת ויצא מתחילה, ופה אנחנו רואים בעצם את המפגש הראשון של יעקב עם אלוהים. מה קורה במפגש הזה? אוקיי, בעצם אנחנו רואים פה את יעקב, הוא יוצא מבאר שבע לחרן, והוא בעצם פוגש במקום, ככה זה נקרא, הוא בעצם פוגע במקום, סליחה, כן, והוא בעצם ישן שם, והוא משתמש באחת המאבנים שם ככרית, הוא שם שם את, הוא בעצם נרדם, ויש לנו פה אחר כך התגלות של אלוהים ליעקב דרך חלום. ומה הוא רואה בחלום? בחלום הוא רואה בעצם סולם אלוהים, הוא רואה מלאכים עולים ויורדים בו, כאשר אלוהים נמצא בעצם למעלה. יפה מאוד, מצוין. הוא עוד מות העליונה, ויש מלאכים שיורדים ועולים באישור של אלוהים. יפה מאוד, מאוד מאוד מעניין, זה מתכתב עם שני סיפורים אחרים, גם סיפור מעשה בנות האלים, בני האלוהים ובנות האדם. וגם מגדל בבל. יפה, וגם מגדל בבל. זה בעצם, אלוהים מאפשר להם לרדת ולעלות, ואלוהים יורדים בעצמם ושוכבים בבנות הארץ. או הסיפור בעצם שאלוהים הוא אחראי על האלמנט הגבוה ולא בני האדם, לוקחים אחריות ובונים מגדל כדי להגיע אל האל. פה דיברנו מקודם על בעצם הבטחות, אז אפשר להבטיח עם כוכבים, אפשר להבטיח עם החול אשר על שפת הים. פה, ואז עריכה כעפר הארץ ופרץ את הימה וקדמה וצפונה ונגבה, הימה, מערב, כל הכיוונים, כל הכיוונים בעצם. וגם פה, ונברכו בך כל משפחות האדמה, חזרה לברכה שקיבל אברהם. בסופו של דבר יש פה איזשהו משהו מאוד מאוד בעייתי, כי פתאום יעקב מתעורר, ויש שני דברים שמאוד מאוד מוזרים, אחד שהוא אומר והשני שהוא עושה. הוא אומר, אכן יש אדוני במקום הזה ואנוכי לא ידעתי. איך אפשר בעצם להבין את הקושי הזה? הוא בעצם מתעורר, ויש לנו פה משהו, או שהוא מגלה אל, שהוא אל מקומי בעצם, אל בעל שמוצא במקום הזה, או שהוא אל אוניברסלי. בעצם יעקב עדיין, הוא לא יודע אם הוא אל אוניברסלי או אל מקומי. יפה מאוד, הוא לא מבין בעצם האם, הוא חושב בעצם שאם הוא נמצא בבאר שבע אז האל נמצא שם, והוא לא זז. הוא לא מבין שבעצם אלוהים מלווה אותו, ההשגחה מלווה אותו לכל מקום, והאוניברסליות של האל נמצאת פה. זאת אומרת, אלוהים, אנחנו יודעים, התפיסה היא אוניברסלית, אבל יעקב תופס אותו כנראה כלוקלי, או שהוא אפילו לא מבין בכלל שיש אלוהים, שזה ההגזמה. בעצם הוא לא מבין, ופה הוא מתחיל להבין שיש פה איזשהו סוג של כוח עליון דרך החלום שקרה לו. בסופו של דבר הוא משתמש בקרית, באבן, יוצק עליה שמן כמו שיוצקים שמן על מלך, יפה מאוד, ובעצם קורא למקום בית אל. אבל פתאום סוף הפרק יש לנו בעיה נוספת, איזושהי אמירה שלו, מה הבעיה? בעצם יש פה איזה מעין נדר של יעקב,
שהוא בעצם הוא מציב מעין אולטימטום לאלוהים, הוא אומר לו, אם הוא ידאג, רק אם הוא ידאג להאכיל אותי, להלביש אותי ולשמור עליי ולהחזיר אותי בחזרה לשלום, בשלום לבית אבי, אז אני אאמין בו כאלוהים שלי. יפה, והיה אדוני לי לאלוהים. זאת אומרת, רק אם כל הדברים האלה יקרו, אז יהיה פה, אז בעצם אלוהים יהיה האלוהים שלי. ואיך אפשר לפתור את זה בעצם? איך לפתור את העניין של האולטימטום? מה קורה ליעקב? יעקב בעצם מכיר בפעם הראשונה את אלוהים, הוא צריך בעצם לצבור איזשהו ביטחון איתו, ואם הוא רק מכיר את אלוהים אז הוא מבקש איזושהי בקשה כדי באמת להאמין שאלוהים יהיה איתו, וזה לא עניין של להציב אולטימטום, אלא עניין יותר, ולא עניין של חוצפה, אלא עניין מאוד מאוד הגיוני. הוא רק כרגע הכיר את האל, ולכן הוא מבקש ממנו לעשות את הדבר הזה. מצד שני יש לנו פה בעיה, כי בחלום כבר אלוהים אמר לו מה הולך להיות, אז איך הוא יכול לבקש דבר כזה? זאת אומרת, צריך להתייחס לזה. דרך אגב, מבחינה ביקורתית יש פה שני טקסטים, ובגלל זה זה קורה, שתי התייחסויות שונות של יעקב, ולכן זה כלפי האל, ולכן זה נוצר ככה, אבל הסיפור אנחנו קוראים אותו כסיפור אחיד. נוצר פה איזשהו סוג של קושי, איך בעצם אדם יוצא נגד האל, איך אדם לא מבין מהו האל. אבל בהמשך, כאשר יעקב ישנה את שמו לישראל, השם שלו ישנה לישראל, אז באמת הוא יהיה ישר עם האל, שזה אחד הדברים. הוא משנה את ההתנהגות שלו. יפה מאוד. מצוין, מצוין. ואנחנו ממשיכים לסרטון הבא.